בוקר טוב, אני פותח את ישיבת ועדת חוץ וביטחון. אנחנו שמחים לפגוש פעם נוספת את שר הביטחון יואב גלנט. יש ודאי שינוי מאוד משמעותי. אם אנחנו בפעם הקודמת דנו בדרכי פעולה ובצורך בכניסה הקרקעית ומה צהל אמור לעשות והמוכנות שלנו, אנחנו במצב שונה. מכאן ודאי שולחים חיזוק גם לך, שר הביטחון, לכל המערכת, לרמטכ"ל, לצה"ל, לכל מי שעוסק במלאכה. אנחנו תכף נשמע ממך סקירה מפורטת, אבל ממה שאנחנו מבינים בוועדה וגם הרושם הכללי בציבור, שעושים עבודה יסודית, רצינית, לפי התוכנית, ותכף ודאי נשמע ממך את הפרטים. ועכשיו גם אחרי שאנחנו בפעולה, אנחנו חוזרים על השאלה איך מגיעים באופן מעשי למטרות שאותם הציב הקבינט, וזה בניית יכולות שלטוניות וצבאיות עם ארגון החמאס, קרי השמדת חמאס, והדבר השני ודאי החזרת החטופים, נושא שברור קרוב ללב כולנו, ואנחנו נשמח גם לשמוע קצת את הפרטים בנושא הזה. בבקשה, אדוני שר הביטחון. טוב, שלום לכולם, בוקר טוב וברוכים הבאים. אנחנו בעיצומה של הלחימה, אני מיד אפרט. המסר הראשון שאני רוצה להגיד כאן, מפני שהוועדה הזאת מייצגת את כל עם ישראל, זה שאנחנו צריכים את הגיבוי שלכם, את האחדות ואת השותפות של כל חלקי החברה בישראל. אני מזכיר את מה שכולם יודעים. נרצחו בשביעי באוקטובר יהודים ודרוזים ובדואים, והם כולם נלחמים גם היום בתוך רצועת עזה. אני חושב שהדבר הזה הוא מסר מאוד מאוד חשוב. אנחנו נלחמים למען כל העם בישראל ועושים את כל מה שניתן. אנחנו נמצאים ביום העשירי של הלחימה הקרקעית ולמעלה מחודש מאז שהחלה המלחמה. צה"ל מבצע את העבודה שלו בצורה מעוררת הערכה. זה מתבטא קודם כל בכך שהלוחמים מסתערים בצורה נחושה, שיתופי הפעולה מאוד אדוקים בין חיל האוויר, חיל הים וכמובן כוחות היבשה, הכל בסיוע של מודיעין מאוד מדויק שמגיע גם מצה"ל, גם משב"כ ובנקודות ספציפיות אפילו מהמוסד. כל התהליך הזה גם יחד מביא למכונה שעובדת ומתקדמת, ואני חושב שיש לזה תוצאות. אני באופן אישי ממוקד רק בשני דברים. אחד זה ניצחון במלחמה, והשני זה להחזיר את החטופים הביתה. זה שתי המשימות, על זה אנחנו עובדים, והמערכת מתיישרת לפי הדברים האלה. יש לנו עוד מלחמה ארוכה. זה לא יום וזה לא שבוע. וזה גם לא שבועיים, זה ייקח זמן. והסיבה היא פשוטה, מי שהרג או חטף למעלה מ-1,500 אזרחים ישראלים, ילדים, נשים, עם כל מעשי הזוועה הקשים שהיו, לא יכול להינקות. ראשית, אנחנו חייבים לחסל את התופעה הזאת שקוראים לה חמאס ברצועת עזה, פשוט למחוק את הדבר הזה. והמשמעות היא שאנחנו מפעילים את מכונת המלחמה הישראלית על מנת לקעקע את כל הדבר הזה. אנחנו נפגע בהם במנהרות ובבונקרים, נחסל את ראשי החמאס מסינואר ומטה, נלך ונפגע במגדים. מגד זה דרך אגב דרג מאוד בכיר, זה לא איזה מפקד מקומי, ובכל מי שפועל בשטח, נפגע בתשתית ונביא למצב חמאס לא מתאושש ממנה. בסוף המערכה הזאת לא יהיה חמאס כארגון צבאי שלטוני בעזה, לא יהיה איום ביטחוני מרצועת עזה על ישראל, ולישראל ישמר חופש פעולה מוחלט לפעול בכל מצב שמתקיים בו איזשהו איום ברצועת עזה. זה לא דומה לשום דבר אחר שעשינו, ובהיבט הזה זה יהיה חייב להיות ארוך, ממושך, ולצערי הרב יש גם מחירים ואנחנו משלמים אותם,
צה"ל, כמו שאמרתי, עובד בשיתוף פעולה מאוד הדוק. אני מכיר את המערכת הזאת כמעט 50 שנה. שיתופי הפעולה, הדיוק, השיח שמביא לתוצאות בזמן אמת בין חיל האוויר לבין כוחות היבשה, הוא מרשים בצורה בלתי רגילה. מילה אחת על לבנון. אנחנו מחזיקים מערכת הגנה חזקה מול לבנון. חיל האוויר מרב כוחו שמור ללבנון, לא לעזה. ובמקרה שבו חיזבאללה תוקף אותנו, וזה קורה כל הזמן, הוא משלם מחירים גבוהים, יש למעלה מ-60 הרוגים בחיזבאללה ובארגונים פלסטינאים שהופעלו על ידו. ובהיבט הזה אני אגיד לכם את זה בצורה פשוטה. יחיא סינואר עשה טעות בעזה וחרץ את גורלו של חמאס ואת גורלה של עזה. אם נסראללה יעשה טעות, הוא יחרוץ את גורלה של לבנון. מאוד פשוט.